חושבים על רילוקיישן? או אולי אתם חיים כבר שנים מעבר לים ועדיין מגלים אתגרים, הפתעות ורגעים קטנים של געגוע. אני יעל ברויר. ואני אייל לכט, ובפודקאסט כאן ושם נביא סיפורים של ישראלים מרחבי העולם. הצלחות, כישלונות, אתגרים וגם פתרונות. אז יאללה, בואו נתחיל במסע. אהלן מאזינים ומאזינות יקרים, איזה כיף שהגעתם אלינו שוב לפודקאסט כאן ושם. אני אייל לכט כאן עם יעל ברויר. יעל, מה שלומך? אני בסדר. אני רציתי לחלוק איתך שבחודשים האחרונים יותר מאי פעם, כשאני מסתכלת במדיות החברתיות, אני רואה שהשאלה הכי נפוצה של ישראלים שרוצים לעבור למקום אחר, זה עד כמה צריך לחשוש מאנטישמיות, עד כמה צריך לחשוש מלדבר עברית, מלענוד מגן דוד, או לחבוש כיפה, או סממנים ישראלים ויהודים כלשהם. אנשים ממש ממש חוששים מזה. לכן אני חושבת שהפרק שלנו היום יהיה רלוונטי במיוחד. אני לגמרי מסכים, אני חייב להגיד שחזרתי מביקור של חודש בישראל, וחוץ מהשיחות הרגילות, הדבר הראשון שאנשים ישר שמעו, יודעים, טוב, שהבינו שאני גר באנגליה, בברייטון, הדבר הראשון היה, איך אתם מסתדרים, איך אתם מצליחים לשרוד את גל האנטישמיות, איך אתם עדיין שלמים ובריאים עם כל מה שאנחנו רואים בחדשות, בוויינט, בסושיאל מדיה, בכל הסיפורים האלה. ואני חייב להגיד, יש לי עם זה משהו, כי אני בדרך כלל, אני אומר, תשמעו, אני לא מזוהה בתור יהודי או משהו כזה, לא יודעים, לא רואים. אתה מתכוון מבחינה חזותית. כן, מבחינה חזותית, אז כאילו קצת קשה לי להגיד, ובדיוק בגלל זה אנחנו מביאים היום אורח שהיגע בכל הנקודות האלה. שי סלכטר. נכון. והוא, ספרי לי קצת מה הוא עושה. אז שי הוא ראש חברת אבטחה, הוא המנכ"ל והמייסד של חברת SQR. אוקיי. שהם בעצם, אני חושבת, חולשים על נושא האבטחה באנגליה, סוגים שונים של אבטחה, אבל מבחינת הקהילה הישראלית והיהודית, הם בעצם הכי מעורבים, הכי חזקים, ושי באמת יוכל לספר לנו עם סמכות של מי שמתעסק בנושא של לשמור עלינו, עד כמה אנחנו צריכים לחשוש, או אולי לא כל כך. טוב, מדהים, האמת שזה נושא סופר חם, זה צו השעה כמו שאומרים, אז יאללה, בוא נצרף אותו לשיחה ונשמע מה יש לו להגיד. טוב, אז מצטרף אלינו עכשיו שי סלכטר, מנכ"ל ובעלים של SQR האנגלית, חברת אבטחה אנגלית. אהלן שי, מה שלומך? מעולה, מה שלומכם? אנחנו בסדר גמור, שמחים, תודה רבה שהצטרפת אלינו. אני חושב שאולי נתחיל בהיכרות קצרה איתך, אולי תוכל לספר לנו קצת מה אתה עושה, מתי הגעת לאנגליה? כן, אז הסיפור שלי מתחיל בקריירה צבאית של 17 שנים, הייתה לי הזדמנות לעבור לשירות, הם ביקשו ממני, נשלחתי לשליחות דיפלומטית ברוסיה, מוסקבה שנתיים, ומשם לעוד שליחות פה בלונדון, שסיימתי את השליחות פה בלונדון ב-2011, החלטתי לעזוב את המערכת, להישאר פה, גם אני בעל אזרחות אירופאית, אשתי במקור היא בריטית, והחלטנו להישאר פה באנגליה, משימה ראשונה שקיבלתי, שזה היה ממש דרך קשרים, אני ניהלתי את אליפות אירופה, את ההבטחה של אליפות אירופה בכדורגל ב-2012 פולין ואוקראינה. מגניב. ואחרי זה שסיימתי, פיפה שאלו אם אני מעוניין לעשות, הם קיבלו מוופא את הפרטים שלי, ושאלו אם אני מעוניין לעשות את פיפה, את המונדיאל בברזיל, והחלטתי שלא, כי הבנתי את הפוטנציאל, והחלטתי להקים את SQR עם עוד שותף, ומאז החברה הזאת גדלה וגדלה וגדלה, היום אנחנו נמצאים בכל אנגליה, למעלה מ-700 עובדים היום, והנה אנחנו פה. אתם עובדים היום, או בשנים האחרונות, בעיקר עם הקהילה היהודית והישראלית? לא, ממש לא. אם את מסתכלת מבחינת האחוזים בסקאלה, זה באזור ה-10-15%, למרות ש10-15% אצלי זה מאוד הרבה לקהילה,
אני הספק הכי גדול של הגוף, מה שנקרא CST אם אתם מכירים, שזה הגוף שאחראי על כל ההבטחה של הקהילה היהודית. מה אתם מאבטחים בעיקר? זה רק בתי כנסת, אירועים ספציפיים, בתי ספר, איך זה עובד? בקהילה אתה מדבר או בכללי? כן, בקהילה היהודית, כן, יהודית, ישראלית. בקהילה היהודית אנחנו מאבטחים, כמו שאמרת, בתי כנסת. יש מקום מאוד מיוחד ליד ניוקאסל שנקרא גייטסד, יש שם מספר ישיבות חרדיות מאוד שאנחנו אחראים עליהן. JW3 אם אתם מכירים, זה המרכז הקהילתי היהודי הכי גדול באירופה בעצם, אנחנו מאבטחים אותם גם כן. מספר לא מבוטל של בתי כנסת. אנחנו גם הספקים של הסוכנות היהודית וגם של שגרירות ישראל, אז כל משלחות, מי שמגיע לפה, עכשיו גם סיימנו את החבר'ה שזכו בזהב, הנבחרת הישראלית, וכל הסאמר קאמפס של הבונים דרור והצופים העולמי וכולם, אנחנו מאבטחים אותם. שי, אחד הדברים, אתה בטח נתקלת בזה גם, אחד הדברים שישראלים ששוקלים לעבור מישראל בכלל, אבל במקרה שלנו אנחנו נדבר עכשיו על אירופה ואנגליה בפרט, זה החשש מאנטישמיות. בפייסבוק, בכלל במדיות החברתיות, אחת השאלות הכי נפוצות היא, תגידו, איך זה להיות באנגליה? יש אנטישמיות? אפשר ללכת ברחוב ולדבר עברית? אפשר ללכת עם סממנים ישראלים? כמה מפחיד? אני לפעמים מקבלת את הרושם שאנשים בארץ חושבים שאתה הולך באוקספורד סטריט בתור ישראלי לקניות וחושש שיש מישהו עם איזה אקדח בכל חלון של כל חנות. אנשים ממש ממש חוששים. אני לא רוצה להקל בזה ראש, אבל אני רוצה לשמוע ממך, א', אתה נתקלת בזה בטוח, וב', מה התגובה שלך לכאלה שאלות? אז יש שני מאפיינים לדבר הזה. צריך לעשות הפרדה מוחלטת בין אנטישמיות לאנטי ציוניות / ישראליות. הצד השני לא מבין שישראלי זה ציוני ויהודי ביחד. כלומר, הוא עושה הפרדה, אין לי בעיה עם היהודים, יש לי בעיה עם ישראלים. בגלל ככה וככה וככה. כל אורח שיש לי, אני אומר לו לא להנמיך, לא להסתיר סממנים ולא כלום, כי אין פה באמת את אותם אנטישמיות. לא מעלים אותך על רכבת שהולכים אותך למחנה ריכוז. אנחנו לא שם. אנקדוטה קטנה, בזמן המלחמה אני מקבל מחבר טוב טלפון, הוא אומר לי וואו שמעתי מה קורה אצלכם, מסוכן אצלכם, אנטישמיות ברחובות. איך שאני בא לענות לו, אומר לי סליחה אני חייב לרוץ לממ"ד, יש אזעקה. ואני נשאר עם הטלפון ככה ואני אומר אוי, פרופורציות. וכשהתחלנו להתעמק ביותר סביב הנושא הזה של האנטישמיות ורמת הפשיעה גם כן מול הקהילה, כי תמיד יגידו לך אוקיי, מה היה עם הדקירות בגולדרס גרין, מה עם הסיפור שהיה במנצ'סטר, ואז שאני חוקר, כי אני עובד מאוד קרוב גם למשטרה וגם לרשויות יותר מעל המשטרה קצת, ואז בסקאלה של הסטטיסטיקה אנחנו נמצאים מתחת לאחוז, שזה מטורף. בתכלס, אם אנחנו נעשה רגע חישוב, המקום הכי מסוכן ליהודי ישראלי זה בישראל. שם נרצחו, נהרגו ונאנסו הרבה יותר מבכל העולם ביחד מאז קום המדינה. לפני לא הייתה מדינה. סליחה שאני קוטע אותך, דווקא בנקודה הזאת, שאותי שואלים, עכשיו אני חזרתי מביקור של חודש בישראל, ואומרים לי, יש אנטישמיות, איך אתה מסתדר? כמו שיעל תיארה, חושבים שבאוקספורד רודפים אחרי יהודים. אבל אני אומר לאנשים, וזה קצת, זה משהו שבאמת אני שואל אותך, אני לא מזוהה, שאני יוצא החוצה, אני לא רואים שאני ישראלי או יהודי, אין לי כיפה, אין לי מגן דוד. השאלה היא, אם כן הייתי מזוהה, ולאלה שכן נראים ישראלים או יהודים, אם שם באמת יש עלייה שהיא, אמרת פחות מ1%, אם יש עלייה שהיא יחסית דרמטית, אולי מ10 מקרים ל100 מקרים, אבל אתה מבין איפה השאלה? אני אגיד לך איפה, בדיוק, זה מעולה מה שהעלית כרגע, כי זאת בדיוק הנקודה. הישראליות. יש לי משפחה צד אחד מאוד חרדי והם באים לבקר אותי הרבה. והם תמיד שואלים אותי, להסתיר, אמרתי לא, תלכו עם הציציות בחוץ, מרכז לונדון, דברו עברית, הכל בסדר.
והם כל פעם מופתעים מחדש, וואו, אני לא מאמין, לא היה כלום, אף אחד לא דיבר איתנו, ברור. אבל אם אתה תיקח עכשיו דגל ותבוא בפרופוגנדה, ברור שמישהו יזרוק לך הערה. כן. כי ככה זה, בדיוק כמו שאני ואתה, כשאנחנו רואים את דגל פלסטין, או אפילו שומעים ערבית, אנחנו איפשהו נרתעים אוטומטית, כי זה ב-DNA, זה כמו שההורים שלנו שומעים גרמנית הם נחרדים. יש לי המון עובדים גם מוסלמים, שמתים עלינו, כן? אוקיי. ובכלל בקהילה, ואתה שואל, אין להם בעיה עם יהודים, יש לה בעיה עם ישראלים, ולך תסביר להם שאין הרבה הבדל ביניהם. אבל זה מה שמחדירים לראש, אם יראו דגל ישראל זה יפריע להם, אם יראו דתי, אהלן וסהלן. איך בכל זאת, אתה אומר שזה פחות מ1%, ושיש קבוצות אחרות שסובלות הרבה יותר. נכון. והאם זה נכון שבעצם הקבוצה האתנית היחידה שנזקקת לשירותי ביטחון בבתי ספר זו הקהילה היהודית? אמת. אמת, רק לקהילה היהודית יש באמת גוף שממומן על ידי הממשלה למטרות אבטחה, שזה ה-CST. כל השאר, לא שאין, תאמיני לי, אני גם לקהילות האחרות באירועים שלהם עושה אבטחה, אבל זה באופן פרטי, לא ממשלתי. אנחנו סוחבים את קלף השואה טוב טוב, ויש לנו נקודות זכות על זה, איך שלא נסתכל על זה, וזו הסיבה בעיקר. ספר קצת למאזינים שלא יודעים מה זה ה-CST, ואגב אני לא יודעת, ה-CST קיים גם במדינות אחרות או רק באנגליה? הוא קיים במדינות אחרות בתצורה שונה, בשם שונה, כמעט בכל מדינה, בעיקר באירופה יש גוף כזה, ה-CST זה Community Security Trust, שזה בעצם גוף שמוזן מתרומות וממימון ממשלתי, והם בעצם מקצים תקציב לכל בית ספר יהודי, בקהילה, בכל הדברים האלה, לטובת תשלום לחברות אבטחה. וזה גוף מדהים, באמת, כל הכבוד להם, הם העמידו משהו פנומנל, יש 2 מרכזים ראשיים באנגליה, בלונדון ומנצ'סטר, ויש להם חפ"ק מאוד גדול, והם באמת השקיעו יפה מאוד, והם מקבלים באמת תקציבים גם יפים מהמדינה, גם אל תשכחו שאפילו המלך לאחרונה החליט שהוא הפטרון של היהודים באנגליה, שזה מאוד מאוד גם כן כמובן נתן בוסט. עכשיו יש לי שאלה לגבי חוץ, בוא נניח הסטטיסטיקה היא נשמעת לפחות טובה, פחות מ1%, ושלא אין עלייה דרמטית כמו שמתארים את זה בסושיאל מדיה בישראל, אבל בוא נגיד ואני צעיר או צעירה, יהודים או ישראלים או משפחה, ונקלעתי לאיזשהו אירוע, יכול להיות, אתה יכול לתת אולי איזו דוגמה לאירוע שהיה, ומה בעצם אני אמור לעשות, איך כדאי להתנהל מול דבר כזה? כשאתה מדבר על מבחינת הערה אנטישמית או בסגנון הזה? בואו נתחיל באמת בקטן, בהערה אנטישמית למשל, או משהו נגד ישראל אם אני עם מגן דוד, או יכול להיות אפילו משהו שהוא יותר חמור, איך אני נגיד אפילו בתור תייר שמגיע לפה, או משפחה שעשתה רילוקיישן, או חיה פה, איך אני אמור להתנהל מול דבר כזה, מהקל אל הכבד? אז קודם כל בוא נעשה הפרדה בין תייר לבין תושב, זה אחרת לגמרי. תושב כמובן שילך למשטרה, יגיש תלונה, יהודים מכירים גם את ה-CST ויכולים לעשות לשם. אני למשל החברה שלי עושה המון אבטחת שכונות עם סיירים, ויש להם פה מרכז אצלי 24/7 שהם יכולים להתקשר על כל הערה או כל דבר, ואני שולח להם תגבור ומלווה אותם גם בכל הדברים. מבחינת תיירים אז יש את הקונסוליה ושגרירות שעדיף לפנות אליהם, כי גם אם תלך למשטרה אתה תלך קצת לאיבוד, אז עדיף לך שילווה אותך איזשהו שליח, איזשהו מישהו שיבוא, או שתפנה לאחת החברות כמו שלי לדוגמה, ואנחנו תמיד נסייע, תמיד נעזור בתחומים האלה. כלומר, אם תושב פה באמת נתקל בבעיה מהסוג הזה, אתה עכשיו אומר שאנשים יכולים להתקשר אליכם ישירות? בוודאי. אני רוצה לשאול אותך עוד משהו לגבי זה שאתה מפריד, ואני תמיד עשיתי את זה באדיקות,
בין אנטישמיות ואנטי ישראליות. הרבה מאוד אנשים אמרו לי, לא, את טועה, מאחורי האנטי ישראליות יש אנטישמיות וזה רק תירוץ. אני תמיד הפרדתי בין השניים, ואז בא 7 באוקטובר. ואני תוהה אם כן יש איזושהי חפיפה שגם אתה אולי, שאני יודעת שאתה מפריד וחשוב לך להפריד בין השניים, שמאז 7 באוקטובר ובכל זאת בשנים האחרונות, בחודשים האחרונים, אתה גם מוצא שיש איזושהי הקבלה, או שאתה עדיין מצדד בגישה שזה שני דברים לגמרי נפרדים? אז אולי לא הסברתי את עצמי נכון. אני מבחינתי זה אותו דבר, ישראלי ויהודי הוא על אתר משבצת. אנחנו ברמת ה-PR שלנו לא ידענו לעשות את זה, ונתנו את הפתח לאחרים לעשות את ההפרדה. הם לא מבינים שאני ואת ישראלים ויהודים, לא, אנחנו לא רק יהודים, אבל אצלם זה לא עובד ככה, כי ככה הכניסו להם לראש, יש בעיה עם ישראל, אין לנו בעיה עם יהודים, יש פה קהילה יהודית נהדרת, אנחנו עובדים איתם, אנחנו חיים איתם, הרי את נוסעת בטיוב, אם תיסעי בטיוב פה בלונדון, את רואה את אותו נוצרי, אותו מוסלמי אדוק ואותו חרד ביחד בזה, ואין שום דבר, הכל באמת על מי מנוחות. אבל כשאת תתחילי לדבר ישראל, בום, רגע, זה כבר משהו אחר, וזו בעיה שלנו כמדינה. אנחנו לא ידענו ונתנו להם את הפתח לעשות את ההפרדה הזאת ולהצדיק את האנטישמיות על הישראלים. ברור לי שאני גם יהודי וגם ישראלי. לא יעזור כלום. הם מבחינתם לא, אתה יהודי, אתה לא ישראלי, אתה חי פה. כי יש לי את הדין ודברים האלה עם הרבה. גם לא מוסלמים, גם פרו-פלסטינאים וגם רק בריטים. לא, אתה לא באמת ישראלי. ככה. אתה לא ישראלי בי. הכל בישראלי, אני הרבה יותר ישראלי. אבל הם לא מבינים את זה, וזו בעיית הסברה קשה שלנו. והם רוכבים על זה יופי. ובאמת, אם נגענו ב7/10, איך הדברים השפיעו עליך, לא באופן אישי, יותר בפן של החברה ושל התעסוקה? אני מניח שמאז קרו דברים ששינו את ההתנהלות של קהילות יהודיות ברחבי אנגליה, בתי ספר וכו', כל הדברים שאתם עושים. איך זה השפיע? אתה הרגשת פתאום היסטריה מצד הקהילות? אז הייתה היסטריה כן בהתחלה, אבל מהר מאוד נרגעו והבינו שמה שיש להם כרגע הוא מספיק. כי גם אם אנחנו נלך על ההפגנות אפילו שהיו, אתה יודע, בוא ניקח את זה אפילו צעד אחד קדימה, לא רק את השביעי בעצמו, הצעדת המיליון וכל מה שאתם זוכרים, כל האירועים האלה ממש לא היו אלימים. זה אבסורד, הם לא היו אלימים. האלימות היחידה שבאמת הייתה בין המפגינים לבין הגוף של אנגליה הלבנה, שהם התעצבנו שהם עשו להם את זה ביום הזיכרון שלהם. זה היה האקט האלים היחיד. גם אותו אחד שאמר שהוא רק הלך לבית כנסת, אנחנו הבטחנו אותו, הוא הלך לשם בכוונה כי הוא חיפש את החיכוך איתם. אבל לא הייתה אלימות, וגם אחרי זה אנחנו עשינו גם את המפגן שלנו, אם אתם זוכרים, והכל עבר חלק. הם מאוד ממושמעים, גם כשהם באים לעשות הפגנות מול, כשיש את הפסטיבל הסרטים הישראלי, אז יש להם קו, הם באים, הם צועקים קצת, הם לא עוברים את הקו הזה משעה עד שעה ועוזבים. זה ממומן, זה מסודר, אנחנו יודעים שזה כבר משחקי הסברה כמו שדיברנו, אבל אלמנט הפחד ירד. בהתחלה הייתה היסטריה, אבל הוא מהר מאוד ירד, כי באמת, כמו שדיברנו על אותו אחוז, רוב הזמן המוחלט, אין פה כלום. יש יותר פריצות, גנבות, שודים, גנבת רכבים וטלפונים מאנטישמיות. הרבה יותר, במאות אחוזים. מעודד לשמוע, לא? כן, כן. אני ציפיתי למשהו אחר פה, לאיזה גל מטורף של תיזהרו לא מתבאסים ממני בסיפור הזה. אבל אני חייב להגיד את האמת, אני לא אוהב להלחיץ סתם. יש לי קולגות שילחיצו אתכם, יגידו סכנה, אני אומר לכם באמת, שלא. אנחנו לא שם. וזה לא משעננות. אני יודעת שאתה, המומחיות שלך היא בריטניה, אבל מן הסתם אתה בקשר עם אולי ארגונים מקבילים באירופה או מעבר לאירופה. האם אתה חושב שרוב האנשים בפוזיציה שלך יביאו את אותו מסר, לא, או לא בהכרח? לא.
בגרמניה כן, יש לנו גם, החברה שלנו עובדת גם בגרמניה, אנחנו גם רשומים שם. אני עובד המון בצרפת, והחברה שלי בצרפת לא מעודדים כל כך, אבל הם לא מעודדים מבעיה אחרת, לא בעיית אנטישמיות, בעיית מהגרים, זה שונה. לנו נורא קל, ברגע שאנחנו מבינים שההגירה היא בעיקר מאזורים מוסלמים, אנחנו ישר חוששים עלינו כישראלים סלש יהודים, אבל זה לא נכון, זאת בעיה שהיא כוללת, היא לאו דווקא, בדיוק כמו של היהודים למקומיים באותה מידה, ולכל מדינה יש את הבעיות שלה. פה עם כל בעיות ההגירה, עם כל הבעיות הדברים, אני עדיין באמת חושב שמנהלים את זה בסדר גמור. אוקיי, אז הבוטום ליין, השורה התחתונה, ואני יודעת שאתה גם לפני השידור אמרת שאחד המסרים החשובים הוא לא לפחד. נכון. אז אם באמת יש מסר שאתה יכול לתת למאזינים בתור מישהו באמת עם סמכות, מישהו שמתעסק בנושא הזה של ביטחון ושל לשמור עלינו בתור יהודים וישראלים. אני רוצה סליחה אחת חצי נוסף לשאלה, אם אני היום יושב בישראל משפחה, רוצה להגר ללונדון לדוגמה, מה היית ממליץ לי לעשות? זה חלק שני של השאלה. אין ספק שלא לפחד, דיברנו על זה מספיק, באמת אנגליה קסומה גם ליהודים, גם לישראלים, אם תבואו לעשות פרופוגנדה, תקבלו פרופוגנדה חזרה, תבואו ליהנות ולחיות, אפשר. נושא הברקסיט, אני עובר אליך, הרס הרבה דברים, מנע, רילוקיישן היום למישהו שאין לו את הוויזה הנכונה, חייב בוויזה, חייב לקבל את הספונסר, חייב לקבל או איזשהו דבר, וגם לספאוס וכו' וכו'. כשאני הגעתי לכאן ועזבתי את המערכת והחלטתי שאני הולך לדרך משלי, התחלנו מכלום, וזה הלא לפחד מה שאמרתי, והיה לי חזון, והסיפור הוא בקצרה, אני אעשה אותו מהר כי אני יודע שאנחנו קצרים בזמנים. ישבנו, אני, השותף שלי ואשתי במטבח הקטנטן שהיה לנו, ואמרתי הם מקימים חברת אבטחה, הסתכלו עליי כאילו נפלתי מהשמיים, אמרו לי מה עושים בשביל זה? אמרתי להם צריך משרד, אמרו לי מה משרד? אין לנו הכנסה, אין לנו שום דבר, אמרתי להם חייבים משרד, אם לא נצא לעבוד, העבודה לא תבוא אלינו. לקחנו משרד פצפון ששלושתנו בקושי יכולים לעמוד ביחד במשרדון הזה, ושאלו אותי מה עכשיו? אמרתי להם אני צריך whiteboard, לוח מחיק. אמרו לי מה אתה צריך לוח מחיק? אמרתי להם תביאו לוח מחיק, next day delivery, לוח מחיק, ואז סרטטתי להם, זה SQR, מה זה SQR? Security Quality Reliability, מה שבעברית נקרא א' א' א'. ואנחנו נעשה ככה ונעשה ככה, ואנחנו נהיה פה ונהיה שם ונהיה שם ונהיה... מפת דרכים מטורפת, ואמרו לי שמה הם היו בטוחים שצריך לאשפז אותי כבר, כי אני כבר מדבר בהזיות, שאלו אותי איך מתחילים, ואמרתי להם אנחנו נתחיל לעשות סדנת הגנה עצמית לאמהות ובנות. אמרו לי מה עכשיו, מאיפה, מה הקשר? אז אמרתי להם תקשיבו, אנחנו צריכים למצוא מאמן, גיוס, אנחנו צריכים למצוא מקום לאמן, תאום, אנחנו צריכים להוציא חשבוניות, צריכים לזה, זה חשבונות, אנחנו צריכים לשווק את זה, זה מרקטינג, זאת מערכת, אם נעשה את זה נוכל לעשות הכל. ווואלה התחלנו, וזה התחיל לתפוס, הלכנו לבתי ספר ועשינו מלא כאלה סדנאות, כסף לא היה בזה, כן? ואז כשהתחלתי להבין שאנחנו כבר בתמונה, אז אמרתי יאללה אנחנו יכולים לצאת החוצה, ואז התחלנו לקחת כל, ואנחנו עד היום לוקחים אירועים אפילו של יום הולדת של ילדה בת 8, אנחנו נלך ואנחנו נעשה את זה בלבל הכי גבוה שיש, ואז יום אחד השותף שלי מצא איזה בית כנסת, במרכז העיר בבלגרביה, שכל המי ומי האוליגרכים נמצאים שם, ואנחנו התחלנו לעבוד שם. עכשיו אין לנו עובדים, מה זה לעבוד? זה אני והוא, כאילו אנחנו מאבטחים. יום אחד הרב מגיע אלינו, אומר לנו תקשיבו הבוס רוצה לדבר איתכם. אמרנו מה איזה בוס? מסתבר שהבית כנסת זה המיוז של אוליגרך שגר, זה היה הבית של הבטלרים, הוא תרם להם את זה כבית כנסת. אוקיי, הוא הגיע הבוס, אני לא אזכיר שמות ברשותכם, הוא אומר לנו מי אתם, מה אתם, מה פה מדברים, אתם רוצים את ההבטחה על הבית שלי גם? אמרנו בטח, ואתם יכולים את אותה רמה? ברור, ואין לנו כלום, כן? עשינו את זה, והשקענו
בטירוף הבאנו את הכי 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 הכי, ואז הבוס קורא לנו שוב. אומר לנו, תגידו, אתם גם עושים קומרשל? ברור שאנחנו עושים גם קומרשל. זה אומר, טוב, יש לי איזה 3-4 בניינים שלי, וככה במכה אחת התחלנו לגדול ולגדול ולגדול, ופה אני אומר, לא לפחד. אנחנו באים, אנחנו תמיד שליליים, תמיד אנחנו ניתן את התירוץ למה זה לא יצליח. תקפצו למים, מי שרוצה יעשה. אתה לא עושה טובה לאף אחד בזה שאתה עובר או עושה רילוקיישן או מתחיל משהו. אתה עושה את זה כי אתה רוצה, ואם אתה רוצה אתה תעשה את זה. ופה אני, לזה התכוונתי לא לפחד. כי אם יש לך חשש, אל תעשה. חשש יעלה על אין, הוא ישלוט בך. לגמרי. לא, עכשיו זה ברור. אני פשוט עוד פעם רוצה לחזור שנייה לשאלה, ממש לקראת סיום. זה החלק, בוא נגיד, יותר חלק טכני, הייתי אומר על הברקסיט ועסקים אחרי זה, אבל באמת אני מדבר על הנקודה של משפחה שקורית כל היום בוויינט, למה לא כדאי לעזוב את ישראל, ולמה כולם מחכים לנו. היום בתור אחד שעושה את זה כבר המון שנים, את ההבטחה באנגליה, אני משפחה ישראלית צעירה עם ילדים, לבוא או לא לבוא? אז קודם כל כן, לבוא. אני יכול להגיד לך שאני אני ואשתי בהחלטה, כל הפריימרי סקול, החלטנו שהם הולכים לפאבליק ולא ליהודי, ותתפלא, אנחנו הולכים לשם, חצי מהחצר מדברים עברית. באמת? ממש, בגרדן סאבר, בלונדון. ותיכון כן היה חשוב לנו, וכולם הלכו לבית ספר יהודי תיכון, שזה מדהים, לא דתי אגב, אם שמעתם על ג'ייקוס, שזה בית ספר מדהים, ואז הם הלכו לאוניברסיטאות, ובכל אוניברסיטה יש גם את הארגונים של היהודים, והם שמה, לא אנחנו שלחנו, לא אמרנו להם תתחברו וזה, הם מתחברים לבד. הילדים, ברגע שאתה נותן להם את השלב הזה בחיים של הבגרות, לעבור בבית ספר, בתיכון היהודי, אז הם כבר בונים את הנטוורקינג שלהם. לפני זה שנים היה לנו מאוד חשוב שהם יהיו בפאבליק, שהם יכירו דברים אחרים גם כן. אבל אצלך באמת יש את הפריבילגיה בצפון מערב לונדון, שאתה יכול לבחור ציבורי ואחר כך יהודי. מה עם משפחות שמגיעות לרילוקיישן בערים אחרות, למשל ברייטון, אנחנו שנינו גרים בברייטון. בברייטון להזכיר לך, יש שם מרכז קהילתי יהודי לא קטן, שהוא השני פה בגודלו. אין תשתית לילדים, תלמידים, בית ספר, זה לא קיים. ויש הרבה ערים אחרות שגם מרכז יהודי לא קיים. אז לחזור לשאלה של אייל, האם לחשוש, האם באמת לחפש אם אפשר את התשתית היהודית, ואם היא לא קיימת, האם לחשוש או לוותר על העניין? אני לא הייתי חושש ולא הייתי מוותר. אני יכול להגיד לך שברוסיה, כן, למרות שיכולתי לשלוח אותם למסגרות, הלכנו בכוונה למסגרות הלא יהודיות, כי היה חשוב לנו הפלורליזם הזה, וגם פה, ויש לי חברים גם בברייטון, ויש לי גם במנצ'סטר, וגם בליברפול, בכל מקום יש את הקהילתיות. נכון, אולי לא בכל מקום יש את הבתי ספר, כמו במקומות אחרים, אבל זה לא, שם לא החשש שלי. זה לא החשש. כי זה לא רק מה הילדים יעשו, זה מה אתה. כי אם לך יהיה טוב, לילדים יהיה טוב. אם לך יהיה דרק, לילדים יהיה דרק. ברור, ברור. שי, ממש תודה שהצטרפת אלינו לפודקאסט. אני חושב שזה היה הרבה יותר אופטימי ממה שחשבנו לפני. אני כאילו מאוד משמח אותי לדעת שזה המצב, ואני מקווה שהמאזינים גם לקחו מזה הרבה דברים, וכמובן נשאיר את כל הפרטי קשר של חברת SQR, ואני מניח שכן, שאנשים יפיקו מזה הרבה מהפודקאסט הזה. שי, תודה רבה, אנחנו נסיים את הרעיון כאן, שיהיה בהצלחה. בכיף, תודה לכם. וואו, איזה שיחה מעניינת עם שי. אני חושב שאני ממש הפתיע אותי, כאילו האופטימיות שלו. אני ציפיתי פה לאיזה משהו מטורף, שחצי מהאנשים שמקשיבים לנו ששקלו רילוקיישן, סגרו את המחשב והחליטו שזהו, נגמר הסיפור, נשארים ברעננה. איך היה לך? כן, קצת מפתיע, כמו שאתה אומר, ובהחלט אופטימי, וכמו שאמרתי לשי, זה לא אופטימי
בלי אחיזה במציאות, הוא חי את הנושא. ואני שמחה שגם הוא העביר את המסר הזה, כי באמת אני לפעמים מרגישה שהחשש והפחד הם לא לגמרי מיותרים, אבל מוגזמים. לגמרי, זה משהו שאנחנו בדרך כלל אומרים, שסושיאל מדיה מגזימים וכולי. הנה, הבאנו בן אדם שאשכרה עושה את זה למחייתו, בסקייל ממש גדול, בהיקפים גדולים, ונתן לנו את האישור הזה, שזה באמת לפעמים קצת יותר מוגזם ממה שנראה. אז יאללה, בואו נסגור את הפרק. נביא בטח עוד אנשים שמתעסקים בתחומים האלה, בפרקים הבאים, אבל אחלה הצצה ראשונה לנושא הזה. אז יאללה, תודה רבה למאזינים, מאזינות, איזה כיף. תשתפו, תדברו עם חברים, ספרו על הפודקאסט הזה לכולם. ממש יהיה מגניב. וזהו, עד הפעם הבאה. תודה. ביי יעל. כיף. ביי.